לא יהיה מוזיקה קלאסית ברגע, נפנוף! לא, אבל זה בצד. עדן! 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 נייס! כן, האמת אולי עדיף שלא יהיה פה ריח של שתינה.
זה היה הכי חזק להיום. תוכלו נגנקיות. תודה רבה להרדי שעושה מנגל פה לכולם. מודים שבאתם להצטלם איתנו ב... אז תהיו יפים. כמה שאפשר. Thank you.
Thank you.
את זה אהבתם, יפה. אנשים קשים. Thank you.
מיכל. טוב, נסיים. שלום לימוד. באמת.